אז מה הייתי עושה? אם לא היה כסף. אם לא היה אישיו של כסף. אז דבר ראשון הייתי מעשירה את עצמי הרבה יותר בדברים של גוף. הייתי רוקדת מלא סוגים של ריקוד. הייתי רוקדת מלא ריקודים ברזילאים וריקודי זוגות, ובכלל הייתי הולכת להשאיר את עצמי בכל מה שקשור לגוף ולנפש, ומפתחת את עצמי בדברים שאני לא יכולה להרשות לעצמי עכשיו, או שנראים לי רחוקים מדי. הייתי הולכת ללמוד בחול, והייתי הולכת לטייל מלא בעולם. ואולי בהמשך החיים הייתי פותחת גן ילדים אנתרופוסופי. וזהו נראה לי, בינתיים.